שלום, אני מרים פרץ, אמא של הלוחמים, האחים הלוחמים, אוריאל ואלירז פרץ, שנפלו על הגנת המולדת במלחמות ישראל. שמעתי על היוזמה הברוכה של שבת יחד, דתיים וחילוניים, שיושבים יחד סביב שולחן שבת, אוכלים, מדברים, מנהלים דיאלוג, מנהלים שיח, שיח של אחים. אני מברכת על היוזמה. אני חושבת שזאת הזדמנות נהדרת לשבת יחד סביב שולחן שבת. זאת הזדמנות מיוחדת לנהל את הדיאלוג הזה בין עמדות שונות בעם שלנו. זאת הזדמנות מיוחדת להיות אחים, אחים ולו רק לשבת אחת. השבת שמרה על עם ישראל. אם אנחנו נוכל לשמור על שבת אחת, יחד, כולנו, דתיים חילוניים, כל המגוון של העם הזה, המיוחד הזה, אולי בעזרת השם, נזכה בביאת המשיח, ונזכה לשבת כעם אחד, מאוחד בארצו ובכל מקום בו הוא נמצא. אני מברכת על הרעיון הנפלא, ואני נזכרת איך בשבת אלירז ואוריאל בניי היו מביאים אלינו הביתה חיילים לאו דווקא דתיים, והשולחן והתפילות והלימוד המשותף הדגיש יותר את המאחד בינינו. האווירה המיוחדת של השבת הדגישה כמה חשובה האחדות הזאת. אז אני רואה בכך הזדמנות של קרבה, הזדמנות של אהבה. ומה צריך עם ישראל אם לא פעם אחת לשבת יחד, פעם אחת, שבת אחת, לשבת כאחים.